score. Randy out of the game. Yeah. Good talk at all. There's a son of a deep out of the game. Wow. Son of a ביום גדול של האיש הזה. אם יש מישהו שנותן הכל, כולל הכל, את האיש הזה, שמסיק את שטן בגלל העבירה, לא יודע באיזה אדם זה מהכדורסל, זה לא. אבל זה נכנס. זה רק דניס. קצין כדור.